שלום לכולם ושבוע טוב, הגענו לפרשת כי תבוא. על פי הגמרא, מסכת מגילה, כתוב שחייבים לקרוא את פרשת כי תבוא לפני ראש השנה. מדוע? כי יש בפרשת כי תבוא, מה שנקרא, את הקללות. בסך הכל יש בתורה צח קללות, צח 98 קללות. שזה צח, וצח זה מלשון לצחצח. אוקיי, אז בן אדם צריך צחצוח נשמה. אבל לצחצח את הנשמה עם כללות, זה לא נשמע טוב. אנחנו יודעים שכאשר בן אדם צועקים עליו, מקללים אותו, ב-99.9% מהמקרים הוא פשוט נסגר, והוא לא משתפר. זה לא מצחצח אותו. כללות בדרך כלל גורמות לבן אדם קצת יותר כאב, קצת יותר תסבוכים. זה חינוך עם כלל בבית שחינכו שם בכללות ובצעקות, החינוך לא יוצא מי יודע מה, נכון? זה לא דבר שהוא מומלץ. אז איך אנחנו יכולים להסתדר עם העניין שפרשת כי תבוא, שהכללות הן כל כך נוראיות? מי שרוצה לדעת לקלל כללות מרות, יש פה כללות קשות מאוד. למה זה כתוב בתורה? מצד אחד, שמגיעים לקריאת התורה בבית הכנסת וקוראים פרשת הכללות, קוראים את זה בלחש. מצד שני, ההלכה היא שצריך לקרוא בקול רם כדי שאנשים ישמעו. כי אם לא שמעו, אז זה לא נחשב. אז יש מנהג לקרוא בלחש, אבל יש הלכה שצריך לקרוא בקולם כדי שכולם ישמעו. אתם מבינים את הבעיה? כלומר, אז השאלה, למה יש מנהג שאנשים קוראים בלחש? מתי אתם שלא ישמעו? נניח, מישהו במשפחה יצא מהכלים ומתחיל לצרוח. מה קורה? כל יתר בני המשפחה סוגרים את החלון, אבל שלא ישמעו בחוץ. שלא ישמעו בחוץ. נכון? תוריד את הכל, מה אתה צועק? כולם שומעים. מה זה שכונה? כולם פה יודעים, הכל שכונה, כן, כולם שומעים, שומעים כל דבר. תזכור מה את החלון, ישמעו אותנו בחוץ. אז ככה אותו דבר קוראים, אז אתם מבינים את העניין. כלומר, אז איך מסתדר לנו העניין של מה הכללות הזו האלה עושות פה? וזה בעצם הסיפור של, ולא רק זה, כי פרשת הכללות, החלק של העלייה לתורה של הכללות, ההלכה אומרת שאסור לחלק אותו לחלקים. אחד שעולה צריך לקרוא את כל הכללות. בבת אחת, מכה אחת. לא פסקין פסקין, לא במנות, אלא במנה אחת שלא, שהאפקט יהיה של מכה אחת. כן, אנשים ישמעו את הכללות ויבלו נורא ויעשו תשובה לפני ראש השנה. זה די מוסר של ימי הביניים. בימי הביניים האמינו ככה. חינוך של ימי הביניים היה שכמה שתרביץ לילד יותר חזק, ככה הוא יהיה יותר מחונך. נכון? מה הבעיה? ימי הביניים נגמרו לפני 500 שנה, אם שמתם לב. כמו שיש כאלה שעדיין לא קולטים את זה. כי השיטות של ימי הביניים לא עובדות יותר. חז"ל מסבירים לנו על זה, שכאשר בני ישראל אמרו נעשה ונשמע, וחז"ל שואלים, הרי אנחנו מכירים את עם ישראל. אתה אומר ליהודי משהו, יגיד לך נעשה ונשמע, הוא ישאל אותך 1,000 שאלות, יתיש אותך לחלוטין עד שיעשה את מה שאתה מבקש ממנו, נכון? בדרך כלל הוא ישלח לך אותך לעשות, אבל מה אם זה תבדוק בשבילי, תבדוק. אז חז"ל אומרים, למשל, שהסברנו אותו כמה פעמים, כפה עליהם הר כגיגית. לכן יש מיתוי בעברית שאתה אומר שמישהו, איך הוא עשה את זה? כפה עליו הר כגיגית, לא השארתי לו ברירה. מה זה כפה למר כגיגית? אמר, אם תקבלו את התורה טוב, אם לא, פה תהיה קבורתכם. מיד אמרו בני ישראל, נעשה ונשמע. באמת, בורא עולם לקח את ההר. אבל מה שחז"ל מלמדים אותנו, זה קצת יותר עמוק, דיברנו על זה פרשת איתו, אבל כרגע זה לא הנושא. הנושא הוא שמכיוון שהתורה התקבלה ביראה, זה לא יחזיק מעמד בקושי 40 יום. ולכן לעתיד לבוא אומרת הגמרא,
הדרך היחידה לקבל עלינו את התורה תהיה מאהבה. אנחנו יודעים היום. מתי אתה מקשיב למישהו שמנסה לחנך אותך? שאתה מרגיש שהוא אוהב אותך. שזה אותנטי, שזה אמיתי, הוא באמת. אתה בא להגיד לבן אדם, תשמע, אתה לא מחונך, בוא אני אחנך אותך. שב פה, אני אגיד לך מה לעשות. אוטומטית אתה סגור. אתה לא מקשיב, אתה לא שומע, אתה לא רוצה לשמוע. אתה תברח משם ברגע שאתה יכול. אז פעם לא הייתה לך ברירה, לאן לברוח. היום יש לאן לברוח. העולם פתוח היום. פעם לא יצאת מהגבולות של המשפחה, של החמולה, של הבית. היום אנשים בורחים מרחק של אלפי קילומטר. אתה רוצה שיקשיבו לך? הסמכות שהייתה פעם של כוח לא עובדת. צריך סמכות של אהבה. איך זה מסתדר עם פרשת כי תבוא? איך זה מסתדר לנו עם פרשת כי תבוא? מכיוון שהפרשות בתורה די עוקבות זו את זו, מבחינת הנושא. פרשת כי תצא, להזכיר מה שלמדנו, פרשת כי תצא מכינה אותנו לזה. הרי הזוהר של פרשת כי תצא לא מדבר על ההתחלה, הוא ישר הולך לאמצע לסיפור מזעזע, שמה נאמר? כי אישה איש אישה, אישה, ואחרי שהוא נוסע אותה, הוא שונא אותה. ואז הוא מוציא עליה עלילות דברים. מוציא שם רע. למה? כי הוא שונא אותה. אתם מבינים איך זה עובד. קודם אתה שונא מישהו, אחרי זה לא בעיה כבר למצוא מה לא בסדר אצלו. למה אין בן אדם שהוא מושלם? אז אתה ממציא עליו שהוא שמן, שהוא רזה מדי, שהוא גבוה מדי, הוא נמוך מדי, הוא אינטליגנט, הוא יותר מדי טיפש, הוא כזה, הוא לא יודע להכין ביצים. כל מיני סיפורים של אין להם שום קשר. מה הקשר? אתה שונא. אחרי שאתה שונא, אתה כבר תמצא למה אתה שונא. זה לא ככה. קודם אתה לא אוהב את המקום עבודה שלך, ואחרי זה אתה חפש למה לא בסדר, זה לא בסדר. אוקיי? התשובה פה, למה הזוהר בוחר בזה קודם? כי הוא אומר שכאשר אנחנו מסתכלים על הסיפור, בסופה של ההלכה הזאת, התורה אומרת כך, שכאשר מוכיחים שאותה אישה באמת, הוא המציא עליה עלילת דברים, זה היה הוצאת שם רע, עונשים אותו מהכסף, כי הוציא שם רע על בתולת ישראל. כן, מהכסף להביאה. אבל ההמשך זה מה שחשוב, כי הוציא שם רע על בתולת ישראל. מה זה בתולת ישראל? בעברית. אם אנחנו מדברים על ההלכה הפרטית הזאת, זה צריך להיות הוציא שם רע על בתולה בישראל. המונח בתולת ישראל זה כבר מונח אחר. זה לא שם של אדם, זה לא אדם פרטי, בתולת ישראל זה השכינה. ולכן הזוהר אומר, הוא הוציא שם רע על השכינה. על זה מדובר כאן. מה זה אומר הוציא שם רע על השכינה? אין דבר יותר רע מאשר להוציא שם רע על השכינה. מה זה אומר להוציא שם רע על השכינה? אז הזוהר נותן דוגמה. המרגלים נכנסו לארץ, ואנחנו מכירים את הסיפור של המרגלים. הם כבר החליטו שהם לא רוצים להיכנס לארץ. הם רוצים להישאר משה רבנו במדבר, מן, מים מהסלע, ענני עקבות, מה אני עכשיו צריך להיכנס לארץ ולהתחיל להתעסק עם נדלן, פרצלציה של קרקעות, לבנות מפעלים וכולי, קומן. אנחנו עכשיו על איזה ענן של גן עדן, מה? להיכנס עכשיו לכל הסיפור הזה. מראש הם החליטו שזה לא הזמן, ולכן מראש הם כבר מצאו מה לא בסדר. הפירות גדולים מדי, אנשים גבוהים מדי, יש יותר מדי לוויות, כל מיני, הם כבר ארץ אוכלת יושביה, כל זה כבר בא תוצאה, והם הוציאו שם רע על הארץ. הם הוציאו שם רע על הארץ, אבל רגע, זה לא שהם הוציאו שם רע על הארץ. זה לא הבעיה שהוציאו שם רע על הארץ. הם הוציאו שם רע לתוכנית של הבורא. 400 שנה היו בניך גר בארץ נוכריה, בארץ לולאים ועבדום ועינום, ואחרי כן אני מוציא אותם ביד חזקה ויצאו ברכוש גדול ויבואו אל הארץ המובטחת. לא, אתם לא הוצאתם שם רע לארץ ישראל ולא על משה רבינו.
הוצאתם שם רע על הבריאה, על התוכנית של הבריאה. אז זה הוצאתם שם רע. כאילו באתם ואמרתם, כל התוכנית הזאת לא מתאימה. בואו נשנה את התוכנית. זאת הבעיה. הזוהר ממשיך ואומר, מאיפה הבעיה מגיעה לאנשים עכשיו? עכשיו הזוהר אומר, אנחנו, אבל לא כל הוצאת שם רע זה אותו דבר. אבל העיקר הוא אומר, איפה, מאיפה מתחיל הוצאת השם רע? שהאדם לא לומד קבלה, אומר הזוהר. למה? שהאדם לא לומד קבלה, הוא בעצם נחשב אני בדעת. הוא עסוק בחומרות, בקולות ובחומרות, בהלכה וכולי, הוא לא מתחבר לשלמות. זה כמו שהמלך והמלכה ירכבו על חמור, וההלכה אוסרת עליהם לרכב על חמור. למה? בני מלכים אתם, מה אתם רוכבים על חמורים? הסוסים אתם צריכים לרכוב, על לרכב. מה זה אומר? צריך ללמוד סתרי תורה, צריך ללמוד את הקבלה. מדוע? כי עד שלא תלמד את זה, ותיכנס לזה לעומק, אתה לא תבין. מה אנחנו יודעים? כמה שהאדם יודע פחות, הוא חושב שהוא יודע יותר. פרדוקס, נכון? כמה שיודע פחות, מה שנקרא, מה שאתה לא יודע, לא כואב לך. אבל מה הבעיה? שהיום בעולם שלנו, שאנחנו מבינים שהעולם שלנו מאוד מורכב, ואי הידיעה אינה פותרת מהעונש, אנחנו יודעים שבן אדם יודע את העוצמה של כל מיני מערכות, נניח מערכת חשמל ביתית, או כל מיני מערכת תרופות, אתה לא יכול לשחק עם הדברים האלה, למה הדברים האלה יש להם עוצמה אדירה? אתה מתחיל לשחק איתם, אתה נפגע ב-100%. למה? כי ברגע שאתה לא מכיר את המערכת בצורה מקצועית, המערכת היא כל כך מורכבת, ברור שאתה תעשה טעות. לא, יהיה בסדר. שיטת הסמוך. כולנו יודעים, שיטת הסמוך מבשרת רע. אין סמוך. אתה חייב לדעת בצורה מקצועית איך זה עובד. וזה על מה? על דברים כמו חשמל, כמו... ומה עם איך היקום בנוי? מה עם איך היקום בנוי? לפני המון המון שנים, כשהייתי צעיר, אהבתי מאוד את הספרים של אייזק אסימוב, שהיה סופר מדע בדיוני דגול. והוא כתב פעם מאמר, ששם של... השם של המאמר זה איפה כולם. כלומר, הוא אומר ככה, אם אנחנו מניחים מבחינה סטטיסטית, שיש בשביל החלב כך וכך פלנטות שהן קרובות מספיק לשמש שלהם, שיש שם מים, כי הייתה הנחה, ברגע שיש מים זורמים, יהיו חיים. אז יש כך וכך מיליארדים של פלנטות שיש עליהם מים זורמים. ומכיוון שאנחנו לא מניחים שאנחנו הפלנטה הראשונה שהגיעה לחיים אינטליגנטיים, אנחנו מניחים שיש הרבה שהשיגו אותנו, ולהשיג אותנו במיליונים של שנים זה לא בעיה, סטטיסטית. אז הם כבר השיגו אותנו וכבר למדו לנסוע בחלל לכל מיני כיוונים במהירות בלתי הגיוניות וכן הלאה. איפה כולם? איפה הם? צריך להיות ממש תנועה בלתי פוסקת של כל מיני חייזרים מכל מיני... איפה כולם? זו השאלה ממש מדהימה. שבוע אחרון אני קורא מחקר שאומר ככה, יש בעיה. פעם חשוב שמספיק מים זורמים, מסתבר שלא מספיק מים זורמים. צריך גם תנאי כזה, וצריך תנאי כזה, וצריך תנאי כזה, ותנאי כזה, והתנאים הם כל כך מדויקים שהסיכוי שאם אתה טיפה לא בדיוק בתנאי, זה לא יקרה. כלומר, מה שחשבו פעם מבורות, שזה צ'יק צ'ק, יש מים זורמים ויש חיים, מסתבר שזה לא ככה. ושאתה מסתכל על זה, אתה אומר, הסיכוי שיקרה התנאי א', ואחר כך הסיכוי שיהיה תנאי ב', והסיכוי שיהיה תנאי ג', אתם יודעים שיש סיכוי של 1 לאלף, או 1 למיליון, ו1 ל-2000, ו1 ל-5000. ועכשיו כל אחד, כל תנאי, מוכפל בסיכוי שלפניו, נכון? אז 1 לאלף כפול 1 למיליון, כפול 1 ל-5000, כפול 1 ל-10000, כמה זה יוצא בסוף? סבירות. כמעט, סבירות כל כך אפסית. דרך אגב, בגלל זה, הזוהר, איך הזוהר קורא לכדור הארץ? היישוב. היישוב, הפלנטה מיושבת. יש רק אחד שהוא מיושב.
היישוב. למה? כי הוא מיושב. כל היתר לא מיושבים. אין את כל, מה שאומרים המקובלים, את כל האפשרויות שצריך, שזה יהיה התנאי הזה והתנאי הזה, שכולם יחולו במקום אחד בו זמנית, כמעט בלתי אפשרי. מי שמבין את זה מבין, ויש לו כבוד לבריאה ולמבנה שלה. רק מי שיש לו כבוד לבריאה של המבנה, ולמבנה שלה, מסוגל לכבד את הבריאה ואת החוקים שלה, ולא להתנהג בסמוך. כי הידיעה אינה פותרת מעונש. ועל כך, את זה אנחנו קוראים בספר איוב. איוב, קוראים לו דברים נוראים. הוא חשב שהוא צדיק. הוא באמת היה צדיק. היה באמת צדיק. אבל אין צדיק שיעשה טוב בארץ ולא יחטא. היו לו כמה פשלות. אבל הוא לא ידע את כל החוקים. והוא עבר עבירות. והיו חוץ מזה היה לו איזה מטען מגלגולים קודמים. אז הוא אומר, הוא היה תרח בגלגול קודם, ותרח סך הכל פישל די הרבה. אבא של אברהם אבינו. כל העולם עבד עבודה זרה בגלל תרח. ביזנס מעולה. אבל אנשים סבלו קשות מזה. אוקיי? אז מה קורה לאיוב? הוא מאבד את הילדים שלו. הוא מאבד את הבקר שלו ואת הצאן שלו ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה. ובסוף, רק את אשתו הוא לא מאבד אחרי שהוא קיבל שכין. למה? מי יכול לעשות לך חור בראש הכי הרבה? אותה ישאירו בחיים כדי שהיא תעשה לו את המוות. בקיצור, אז הוא ברוב יורשו, רוב ספר איוב, למה, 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 ריבונו של עולם, אבל הוא עושה את זה בצורה פואטית, בצורה לא רגילה. מי שקרא את ספר איוב, זה חוכמה מדהימה. רק הפרוזה שיש שם. למה, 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 למה אני, ומה עשיתי, וחבל שנולדתי בכלל. בטח אני חטאתי, אבל תגיד לי למה. ואחרי כל זה, ויען אלוהים את איוב מן השערה. איפה היית ביוסדי ארץ? הוא אומר לו, הבורא, אתה יודע מה זה הבריאה הזאת, איך היא עובדת? בעצם, אתה יודע כמה זה מדויק? אתה יודע כמה זה מחושב, כמה זה מסובך? יש לך מושג בכלל? הרי אין לך, לשכל האנושי שלך אין שום יכולת אפילו לתפוס את ההיקף של המורכבות. שהיום המדע המודרני מתחיל להיכנס ליראה, הכבוד האדירה בפני איך זה עובד. ואנחנו עדיין לא יודעים איך זה עובד. נכון? אנחנו יודעים שזה מאוד מורכב. ואחרי שאיוב שומע את זה, מה הוא עושה תשובה? אוקיי, בסדר, אני מבין שאני לא חייב לדעת איך הכל עובד, וכל מה שעובד, הכל, אין טעויות, ואין יחס לא הוגן. אם קרה, זה קרה, והייתה סיבה שזה קרה, ומעבר לזה, אם זה קרה, הכל לטובה, כלומר, כל השאלה היא שאלה אחת נורא פשוטה. וזה הדבר הכי חשוב. ברגע שאני מבין שהכל מחושב והכל מדויק, ולא תמיד אני יודע איך דברים עובדים, מה שנקרא, מי שמכיר במתמטיקה מודרנית, שזה אפקט הפרפר, אתה עושה פעולה אחת קטנה, ואת עכשיו, זה יכול לגרום למפל של אירועים, שבסופו של דבר אתה לא, התוצאה היא כל כך לא בכיוון שאתה, מבחינת הכלכלה העולמית, ומבחינת פסיכולוגיה אנושית, ומבחינת כל מיני דברים. פעולה אחת פה לכיוון הזה, חוזרת אליך עכשיו משם, ואתה אפילו לא יודע שזה התחיל מכאן. מתמטיקה מודרנית. זה כל כך חכם, זה כל כך גדול. אז אם ככה, אז הכל באקראי. זה מה שדרווין אמר, ודרווין טעה, זה לא אקראי, אין אקראי. אין שום אקראי. הכל מסובב סיבות. איך שאומר הרב אשלג על הפסוק המדהים של האריזל בתחילת עץ החיים, דע כי טרם שנעצו הנאצלים ונבראו הנבראים, היה אור עליון פשוט ממלא את כל המציאות. ולכאורה, איזה מציאות היה כאן למלא? אם זה טרם שנעצו הנאצלים ונבראו הנבראים, אבל טרם
זה לא זמן, תרם זה סיבה. לפני שנאצלו הנאצלים וניבואו הניבואים, הכוונה תרם, כבר הכל היה. היה אור פשוט, הכל כבר, כל המציאות כבר הייתה, ודע לך שכל הנבראים, על כל מקריהם, על תכלית תיקונם, כבר היו כלולים באינסוף הזה. כלומר, כל מה ש... כלומר, הכל מחושב. כל פעולה שאדם עושה, יש כבר את ה... אם הפעולה הייתה לחיוב, אז יש כבר את התרשים זרימה, שמוביל אותו על השלב הבא, של להתקדם לקראת התכלית הקיום שלו. ואם הפעולה נעשתה לשלילה, אז יש כבר, קדמה רפואה למכה, יש כבר תוכנית מגירה של מה צריך לקרות לאדם כדי לתקן את המסלול ולהחזיר אותו למסלול נכון. כך שאפילו אם לפעמים זה נראה כאילו ירדת מהפסים, אתה לא יכול לרדת מהפסים, כי אין גורל שהוא לא חלק מהפסים. אלא שזה פסים, של תוכנית ב' ויש תוכנית ג' ותוכנית ד' וכן הלאה, וכל הפסים, הכל מוביל עד לתכלית תיקונה. כלומר, כל מה שקורה לנו, שזה הבריאה, שזה השכינה, שזה בתולת ישראל, הכל מחושב, הכל מדויק. רק השאלה היא כזאת, אומר הזוהר, מהי התודעה שקולטת את זה? כי כל הסיפור זה רק עניין של התודעה. כי הסיפור היחיד זה מתי האדם יוכל להגיע למצב שיש לו מערכת יחסים שלמה עם האור של הבריאה. כי מלוא כל הארץ כבודו ואין עוד מלבדו. כלומר, רגע, אבל יש אנשים שמפרים ויש... לא, כל האנשים האלה, אמר שייקספיר, כל העולם במה ואנחנו השחקנים. למה אני עכשיו שובצתי ולוהקתי להצגה הזאת? מכיוון שזה מה שאני צריך כדי להגיע לשלב הבא של להיות יותר קרוב אל האור. פשוט לא, כל כך פשוט, כל כך מדויק. ועד שאני לא הוציא מהליהוק הזה, מהאפיזודה הזאת, מהאופרה הצבון הזאת, מהטלנובלה הזאת שאני חלק ממנה, אני לא הוציא ממנה. את השדרוג בחיבור שלי אל האור, אני צריך להמשיך לשחק בהצגה הזאת. וכבר הייתי בסרט הזה, נכון? בטח היית בסרט הזה. אתה תמשיך להיות בסרט הזה עד שתוציא ממנו את המיטב. ואז אתה יכול לעבור ולהיות מלוהק להצגה הבאה. לעלות מדרגה. אתה מסוגל, תהיה מסוגל לעשות את הקפיצה הקוונטית. ולכן אנחנו עוברים ניסיונות, ואומר הזוהר, והאלוהים ניסה את אברהם. מה זה ניסה אברהם? הבורא עושה פה ניסיונות? מישון טסט? לא, ניסה מישון, הבורא היה צריך להביא את אברהם למקום שהוא יעשה נס. ומה זה נס? לנוס ולהתנוסס. לא, כלומר, לצאת מהקופסה ולברוא את עצמך מחדש במדרגה יותר גבוהה. וזה בעצם, אין סיפור אחר. אין סיפור אחר, ולכן כל מה שקורה לנו, קורה אך ורק למען המטרה הזאת. מה, אבל היא לא בסדר, אבל הוא לא בסדר, ואיך הוא עשה לי, וזה חוסר צדק. על מה אתה מדבר? אני באתי פה בשביל האינטראקציות האלו, אני באתי פה בשביל להתחבר אל האור. בשביל להשתמש באינטראקציות האלה כדי לעשות נס, ולנוס ולהתנוסס, ומה קורה שבן אדם עושה את העבודה הזאת? בשביל מה בן אדם עושה את העבודה הזאת? ויום אחד הוא נפגש עם מישהו שממש התעלל בו קשות במקום עבודה לפני איזה 20 שנה. אבל גדלת והתמודדת ובגרת וחכמת, ועכשיו אתה מסתכל זה עם מקום כל כך יותר שלם, ואתה פוגש את הבן אדם ואתה אומר, מה אני רציתי ממנו? יש לך חמלה, יש לך אכלה וכל, מדוע? כי אתה מבין שבן אדם סך הכל שימש איזשהו קטליזטור בהתפתחות האישית שלך. מה רציתי ממנו? שמתי אותו כל כך, כעסתי עליו כל כך. מה זה חימת זעם? הייתי מוכן לקלל אותו, להרוג אותו, דמיינתי איך אני רוצח אותו בפינת הרחוב. והרצח המושלם וכולי מוציא אותי מהחיים שלי. אבל כתוב לא תרצח. למה? ככה לא פותרים בעיות. הבן אדם הזה פשוט לוהק להצגה שלך. ומה קורה, ששחקן נעלם מההצגה? יש שחקן מחליף.
לפעמים בן אדם נמאס לו מכל הצוות, הוא מתפטר ועובר לחברה אחרת, בארץ אחרת, בעיר אחרת. והוא ראה זה פלא? זאתי פתאום, את מזכירה לי את ההיא. ואתה, כולכם אותו דבר, כולם נבלות כמו בפעם הקודמת. למה? ההצגה שלך זו אותה הצגה, זו הצגה שלך. ובאופן טבעי אתה תלהק את כולם, כל אחד זה תפקיד שמגיע לו. שמגיע לך ומגיע לו. הילכו שניים יחדיו בלתי הם נועדו. ועד שאנחנו לא נבין את זה שכל מה שקורה לנו הכל נועד לדבר אחד בלבד. להביא אותנו לאותו מקום שנגיד רוצה אני. לאותו מקום שאנחנו נעשה את הקפיצה ואת הדילוג ואת הנס ונקפוץ למדרגה הבאה ואז נסתכל על ההצגה ונגיד מה זה היה הדבר הזה? אבל מה? איזה כיף להיות מחוץ לזה. ופתאום זה לא מעצבן אותך וזה לא מרגיז אותך וזה לא מפחיד אותך. מה קרה? זהו, הפרק הזה נגמר. בגרת, עלית כיתה. עשית את הנס. ועכשיו אתה יותר קרוב אל האור. יותר רחוק מהשטויות. ואני המזויף שלך. עכשיו, אתם מבינים עכשיו כמה זה בעיה שאתה לא לומד קבלה? אתה באמת חושב שהוא השם וזה לא בסדר והוא התחיל וזה ככה ומי צודק ומי לא ואתה בסרט שאוכל לך את הנשמה שאוכל לך את החיים ואתם יודעים מה הבעיה שאנחנו מאשימים מישהו אחר אנחנו מה זה דוחים את התיקון אנחנו מוציאים שם רע על השכינה, לא על על הבן אדם. על השכינה אנחנו מוציאים את השכינה. כן, מה אנחנו אומרים? הבן אדם הזה לא בסדר. אז מה קורה? שאני מאשים, מה אני עושה? הוא לא בסדר. כן, אבל האצבע הזאת לאן היא הולכת? ריבונו של עולם, למה נתת לו לעשות לי את זה? איפה היית שהוא התעלל בי? שהוא נכנס בי? שהוא דרך עליי? שהוא הפריע לי? למה לא? למה לא הורדת ברק והרגת אותו? כי אתה היית צריך ללמוד להתגבר על זה בעצמך. כדי להיות הבן אדם שאתה צריך להיות. כדי להוציא לפועל את האורות המקיפים שלך, כדי להוציא לפועל את הפוטנציאל של הנשמה שלך. וכל זמן שאתה לא תתגבר על זה מכוח עצמך, אף פעם לא תרגיש מושלם, אף פעם לא תרגיש שמגיע לך. וזה, הבן אדם הזה נתן לך את האפשרות ואת ההזדמנות. לעשות את הנס הזה. אז כל זמן שאין לנו את התודעה הזאת, אנחנו מוציאים שם רע על בתולת ישראל. זה לא צריך וזה לא צריך, ואנחנו מעלים בתרוניות, ובטענות, ובתלונות, ובמענות, ושום דבר לא מתאים, ושום דבר חיים, והבן אדם פשוט מבזבז. סרט אחרי סרט, סיטואציה אחרי סיטואציה, והוא מתייאש, כי הוא פשוט לא מבין מה רוצים ממנו. לא מבין מה רוצים ממנו. כשנמצא בן אדם במקום הזה, מגיע ראש השנה, ואתה מלא טענות כרימון. לא מצוות, טענות. ויש לך את הכעס, ואת האשמה, ואת רגשות האשמה. וכל הדברים האלה בגלל שאתה לא מבין את הסרט. איך בורא עולם יכול לתת לך שפע של חיים, ברכה, הצלחה, רפואה וכן הלאה שאתה מלא עם רגשות שהם לא תורמים, שהם רק חוסמים. אז נכון, בורא עולם נותן, ממלא. אתם מכירים את העניין, אמרנו את זה. אני עכשיו רוצה למלא, אני עכשיו לפני טיסה, איחרתי לטיסה, אני כמה דקות לפני, ואני רואה עמדת טעינה, משהו חדשני, בשתי דקות אתה יכול למלא סוללה שלמה של הטלפון שלך. מה הבעיה? כתוב, אזהרה, אם הפלאפון שלך הוא לא ממש נקי וכל זה יכול להישרף. קורה? שאנחנו קוראים מדי פעם? שמישהו באמצע הטעינה של הטלפון יתפוצץ הטלפון? שמתם לב שטוענים את הטלפון ומתחמם? מה זה אומר שהוא מתחמם? הוא לא עשוי כמו שצריך. זה לא,
זה לא טלפון ברמה גבוהה. יש שם אי דיוקים. מה קוראים בראש השנה? פרשת וירא. וירא השם אל אברהם, נכון? הוא יושב כחום היום פתח האוהל. ממתי התורה אכפת לה על המזג אוויר? היה חם, דינים, היה ראש השנה. ואברהם מרגיש את הדינים. הוא אומר, הדרך היחידה לתקן את הדינים זה לשים עליהם, לכפות עליהם, כפה, לכפות עליהם חסדים. איפה אורחים? אין כלב בחוץ. חום אימים. ריבונו של עולם, תביא לי אורחים. אז הבורא שולח לו שלושה מלאכים. ויקם, וירץ, כאילו חייו תלויים בזה, נכון? כי חייו תלויים בזה. מה יוצא מזה? מה זה חסד? מים. מים זה? קירור. כל תחנת כוח, מה אמצעי הקירור היעיל ביותר? מים. נכון? לכן איפה בונים תחנות כוח? ליד נהר, ליד מים, ליד אגם, ליד ים. אוקיי? אברהם אבינו מחפש את האמצעי קירור. מה התוצאה? שרה אשתו נפקדת באותו יום ראש השנה. הוא מתרפא מהברית. הוא מוצא את מערת המכפלה. כל כך הרבה ברכות הוא מקבל מזה שהוא פשוט קירר את הדינים, כפה את הדינים, ואז הדינים הפכו למה? לברכות. ברכות שלא ישועל. נולד יצחק. מערת המכפלה. מה אומר? המון. אבל בני סדום ועמורה באותו יום, שאסרו על הצדקה ועל החסד עם הזר, נשרפו. ולכן, איזה פרשה קוראים בראש השנה? זה הפרשה שקוראים בראש השנה. גם ביום הראשון, גם ביום השני. יצחק נולד אחר כך בראש השנה, עקדה הייתה בראש השנה, כי הכל מדבר על דבר אחד. איך אנחנו כופים את הדינים? איך כופים את הדינים? אז שבן אדם מגיע לראש השנה והוא מלא בדינים, כי יש לו טרוניה הזה וטרוניה הזה וטרוניה הזה וטרוניה הזה וקשה לו עם זה. ברגע שאתה מקבל על עצמך שהכל היה לטובה ואתה ממליך על עצמך, ממליך את הבורא על עצמך, והיה השם למלך על כל הארץ. מה זה אומר והיה השם למלך על כל הארץ? שכל אדם מקבל על עצמו שאם משהו קרה זה לטובה, ועכשיו איך אני יוציא מזה את הטוב? נכון שאנחנו היינו אנחנו מתנהגים אחרת לגמרי שזה ככה? קודם כל, יש יראת שמיים. אתה יודע, יש מפקד לעיר, למדינה. אתה מתנהג בהתאם. אתה מתנהג בהתאם. היום קצת מלמדים אותנו את זה לאט לאט, כי כתוב, יש כל מקומות על עיני השם שצופות, כלומר, הכל מוקלט, עין, הכל הפיקס פתוח, היד רושמת. היום יש גוגל. היום הגוגל יודע כמה צעדים הלכת, לאיזה כיוון, ואפילו גם אם אתה מחבא את זה, הוא גם רושם את זה. נכון? הכל נרשם. לא רק שהוא יודע לאן הלכת ולאיזה כיוונים וכו', היום הוא יודע גם מה הרגילים שלך. אתה פעם בשבוע הולך לאיזשהו מקום, ישר גול אומר, דרך כך וכך, ויקח לך ככה, הוא יודע כבר שאתה הולך. נכון? שמתם לב? בהודעות הכל. הוא גם יודע מה אתה אוהב, איזה אוכל אתה אוהב, מה אתה אוהב לקרוא, הוא יודע בדיוק אם אתה ימני, שמאלני, ליברלי, דתי, הוא כבר יודע לשלוח לך את הדברים, הוא יודע בדיוק מי אתה יותר מאמא שלך. יש דברים שגוגל יודע ואימא שלך לא יודעת. נכון? כולנו יודעים. אין, אי אפשר לברוח ממנו. חוץ מאח שלו, פייסבוק, צוקרברג, מה שגוגל לא יודע, צוקרברג יודע. ואנחנו בעצם מייצרים אנרגיה, מישהו המטריקס, אנחנו מייצרים את האנרגיה שהחברות ענק האלה, למה הם נותנים את כל השירות בחינם? אנחנו המוצר. הם חיים עלינו. על כל הדיווח של התנאים, בזה שהם יודעים מי אנחנו, הם מוכרים את זה לכל מי שמוכר. כי מישהו מוכר שוקולד, ישר גוגל יודע מי אוהב שוקולד.
לפי האתרים שאתה גולש ואיזה אוכל. לא, ויש כאלה שאוהבים זה, ואפילו אם אתה מדבר על זה, אתה לא גולש, רק דיברת על זה עם חבר, ישר המודעות מתחילות לעלות. מקשיבים, רושמים, הכל מתועד. למה כל זה קורה עכשיו? להזכיר לנו שתמיד זה היה ככה. רק שעכשיו אנחנו רואים את זה בעין. אנחנו עוד לא מבינים לגמרי איך הם עושים את זה, אבל אנחנו יודעים שהם עושים את זה. תמיד עשו את זה. הכל היה רשום. אז אתה מתחיל, יש לך יראת קרבות קצת, אתה יודע, אתה עושה את זה, הכל רשום. אתה לא יודע מצא אותי עוד ימר את לך. מי יודע מי יעלה לשלטון? הרי סך הכל קרוב לוודאי שבתוך זמן קצר כל הפוליטיקאים וכל הכל יהיו מריונטות שמי ששולט על החברות האלה. כי העוצמה שיש להם הולכת ומתחזקת. עכשיו יודעים עליך הכל. גם יודעים עליך, כתוצאה מזה יש כל מיני אלגוריתמים פסיכולוגיים, שיודעים עליך אם אתה הולך להוציא פיגוע, רק לפי התגובות שלך בפייסבוק. היום מספיק שבן אדם מוציא כמה תגובות בפייסבוק, בבוקר, באמצע הלילה, באים מוצאים אותו מהמיטה ישר לבית סוהר. אני לא הגזמתי, זה קורה. זה קורה כל הזמן. מה זה היה לפני שבועיים? מה יש לנו? אתמול בלילה, אני מבטיח לכם שזה היה. רק לא, אנחנו לא שומעים הכל. תשימו לב מדי פעם, כמה אנשים עוצרים כל לילה, מוצאים אותם מהמיטות. מצד אחד, יש לנו שקט. מצד שני, מי מבטיח לנו שיום אחד זה לא יהיה אנחנו, שיוציא אותנו מהמיטה בלילה. כי המחשב החליט שאנחנו מסוכנים לחברה. שלום הציבור. מי שראה את ה-Minority Report, זה הסרט ישן כבר עם, איך קוראים לו? קרוז, טום קרוז. אוקיי. מגיע ראש השנה, וככל שאנחנו יותר מוציאים שם רע על החיים שלנו, על המערכת, זה אומר שהיא יותר סתומה. זה אומר שאנחנו בצד המפסיד של החיים ולא בצד המרוויח של החיים. זה אומר שאנחנו מזדקנים. כי מה זה זקנה? אומר רב אשלג, ייאוש. ומה הסימפטום הכי מהיר של הייאוש? אתה עושה ביקורת על כולם חוץ מאשר על עצמך. יש לך זמן. כי אנשים שהם מצליחנים, אין להם זמן לעשות ביקורת כי הם עסוקים נורא לעשות דברים חיוביים. הם נורא מתלהבים מהעתיד, הם ממוקדים על מה כן, והם נורא רוצים להגיע לזה, ואין להם זמן להתעסק. והם רואים בדרך כל מיני אנשים שהם לא מתפקדים, אבל הם... מה להתעסק עם זה? יש כל כך הרבה מה להתעסק עם זה. יש... אבל אני רוצה, החלטתי להתמקד, ומה אני כן עושה, ואני מאמין שאני אצליח, אחרת אני לא מתלהב. איך הרב אשלג אומר? כמו שמכונית צריכה חומר דלק בשביל לנוע, בן אדם צריך מוטיבציה בשביל לזוז. והאמונה בטוב זה המוטיבציה הכי גדולה. שאין לך את זה, לאן אתה הולך? אז עכשיו אתה מאשים את כולם. הם לא בסדר וזה ככה ואלה מושחתים. למה? רק כדי להצדיק למה לא להתאמץ לשפר את החיים שלך. מכירים את כל הפרלמנטים האלה שיושבים וקטרים על זה וקטרים על זה וקטרים על זה. גם לעיתונים, סך הכל עיתונים זה סוג של פרלמנטים. רק פה הם מרוויחים כסף מזה. מי שכותב יותר ארסי ויותר אנשים מתעצבנים מה שהוא כתב, מרוויח יותר כסף. בדוק. יצר הרע פר אקסלנס. בא הזוהר ואומר, אבל אתה מזוהם ככה. איך אתה רוצה להתמלא בכל כך הרבה אנרגיה חיובית של ברכה שמגיע ראש השנה ואתה מלא בכל כך הרבה תרוניות? זה ישרוף אותך. ישרוף אותך. לכן מה שנאמר שבראש השנה רשעים גמורים נחתמים למוות. צדיקים גמורים לחיים. למה? זה שסתום לגמרי זה הוא גם מה לעשות. זה שהכל פתוח הוא מגיע הכל מתוק, הכל, הכל נהדר, הכל מלא בחסד, הוא פשוט הכל לטובה והוא סע לשלום ומפתחות בפנים. קח את כל התקציב שאתה רוצה. למה? יותר משהעגל רוצה לנהוג זוכים? רוצה להעניק. אתה רוצה להעניק? כל האור נכנס, כי פשוט אין לך דינים.
אין לך טרוניות והכל אתה יודע להשתמש בכל מה שקורה לטובה, כי הכל קורה לטובה. זה הכל עניין של תודעה. זה תודעה, כי התודעה של האדם שחושב בצורה כזאת, הוא כבר, אפילו בן אדם בא אליו, בכוונה תחילה להפריע ולזה, הוא כבר ימצא איך לעשות מזה משהו טוב. יודע, אתם חשבתם לרעה, האלוקים חשבה לטובה. מי אמר למי? יוסף לאחים שלו. איך אני יכול לשנוא אתכם? הרי מה זה חשוב, מה אתם התכוונתם? חשוב מה יצא. ומה שיצא, אתם הייתם כלי. אם לא הייתם מוכרים אותי ולא הייתי מגיע למצרים, היינו עכשיו מתים מרע בקנן. אתם חשבתם לרע. זה ראש של ווינר, זה ראש של בן אדם שבאמת. אבל הם שנו אותו שנאת מוות ורצו להרוג אותו. ברגע שבן אדם מבין שאף אחד, אבל אף אחד, לא יכול לגעת בך באצבע הקטנה, אם אין לו רשות מלמעלה. ואם הוא נגע בך יש רשות, למה? פרצה קוראת לגנב, ולא עכבר גנב, אחור גנב. תסגור את החור. אם הבן אדם הזה לא היה עושה לך את זה, מישהו אחר עושה לך את זה. למה? למה ריבונו שלום נתת לו לעשות לי את זה? כי היית צריך ללמוד משהו מזה. היית צריך להשתמש בזה. אסור היה שתישאר באותו מקום ותחשוב שהכל בסדר. הרי יעקב, יוסף הצדיק, הוא לא היה כזה צדיק, הוא היה די טיפש עם כל החוכמה שלו. כשהם זרקו אותו לבור, הוא לא הבין כלום. הייתה לו הוא היה חמור נושא ספרים. ובבור הוא התחיל לקבל שכל. הוא היה צריך ללכת רחוק מאבא שלו כדי שהפוטנציאל שלו יצא לפועל. אז שולחו את האחים להיות הצינור לזה. והם נהנשו על זה. שאומרים שעשרת הרוגי מלכות, הם היו עשרת האחים שמכרו את יוסף. גונב איש ומחרו מות יומת. התגלגלו בכל העשרה האלה, עשרת הרוגי מלכות. וכדי לשלם, כדי לתקן את זה. אבל רגע, אבל יצא משהו טוב, כן, הם לא התכוונו לטובה. מה זה חשוב? מה אתה עושה את החשבונות לאנשים אחרים? אם אני אהיה במקום הנכון, אני מבין שהכל לטובה, והבן אדם הזה רוצה לקלל ונמצא, מברך. במי זה תלוי? בי. אז אם אני עכשיו הולך אחורה ועושה תשובה, מה זה עושה תשובה? אני שב לאותם רגעים שבהם הטלתי אשמה, הייתה לי טרוניה, תלונה, כעס, טינה וכו', למישהו כי הוא פגע בי. הוא לא פגע בי. הוא בא, ועכשיו אני צריך לשאול את עצמי, איפה הוצאתי פה שם רע על השכינה? איפה פגעתי? כי עכשיו, אם אני כל מה שאני אחוז בזה, זה כללה. אבל ברגע שאני עכשיו מבין שכל מה שקרה, הכל, כף למד, כל מה שקרה, הוא לטובה. אתה מגיע לראש השנה ובאמת תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה. בשביל זה בן אדם צריך לעשות מדיטציה, הסתכלות פנימית, להסתכל על כל הרגעים האלה של הטרוניה, של הקש, של האשמה, ולהסתכל, אם אני מסתכל על זה ממקום של אדם מואר, איך הייתי צריך להגיב? והתשובה תגיע. ואז פשוט לעשות לעצמי משחק, עכשיו אני רוצה להיות הבן אדם שכך אני מגיב. ואחרי זה פתאום אין לי שום טענות לבן אדם הזה. ולא לסיטואציה ולא לבורא עולם ולא לשום דבר. פתאום אני תופס שלמדתי ועברתי תהליך, והתהליך הזה רק גידל אותי ורק הצמיח אותי ורק חיזק אותי. עכשיו אני יכול להיכנס לשנה החדשה, יש כל כך הרבה מקום לכל השפע שייכנס. אין משהו שיעצור את האור מלהיכנס, אז לא יהיה חום, לא יהיה דינים. לא יסרף שום דבר, כי אין מעצורים. הכל היה לטובה, אין לי שום טענות, הייתה שנה מדהימה. גם הכללות לא היו כללות. אז עכשיו יש מקום לעוד ברכות. עכשיו אפשר להבין את פרשת כי תבוא. כשומר את זה ככה,
והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה, אז בסדר. ולקחת מראשית כל פרי האדמה שתביא מארצך. קודם כל, מה העניין של מצוות ביקורים? תנה, מי שגדל בארץ, מי לא יודע מה זה תנה. מה יש בתנה? תחשוב, הבן אדם, נחשוב למשל, גידלתי עכשיו מנגו. זן חדש, מעולה, משהו. הפרי הראשון הבשיל. מה זה בא לך עכשיו להכניס בו את השיניים ושמיץ יזל? לא, זה ביקורים. קשה, אה? למה? מאיפה קיבלת את זה? מאיפה הגיע המנגו? אחרי 3 שנים של אורלה. נכון? מאיפה המנגו הגיע? לכולם זה מצליח? כל מי שמתאמץ מצליח? לא. לפעמים אתה מתאמץ בכיוון הלא נכון, וזה לא מצליח. כדי שתהיה ברכה במעשה ידיו של אדם, הוא צריך לתת לאור ולשפע האלוקי להיכנס. הוא צריך ללמוד לעשות את זה. ולכן, כשאני עושה את זה בכיוון הלא נכון, אני צריך לסמוך שיש לי את המשוב, שנותן לי את הקריאת כיוון, כדי לחשב מסלול מחדש. וכל דחיפה, מפה ומשם, זה כדי לעלות אותי על המסלול. ברגע שמי שמבין מהר, עולה מהר על המסלול. מי שלא מבין, חוטף עוד מכה ועוד מכה, אז מה קורה? ככל שאתה מתרעם יותר, אתה יורד למסלול עוד יותר קשה. עד שתשחרר. תשחרר. תשחרר את העניין ותן לזה להדריך אותך למסלול הנכון. כי ברגע שאני מבין שזה לטובה, אני מגיב אחרת, נכון? אני מנע לכיוון מסוים, חושך, פתאום בא איזה מישהו דוחף אותי לאיזה כיוון. נכון, אני מגיב. מה איזה מישהו שאוהב אותי ופשוט עכשיו חושב, אני לא רואה, אבל הוא מכיר את המקום, והוא לא רוצה שאני איפול מהסלע. אז הוא דוחף אותי קצת ככה דחיפות, שאני ילך לדרך הבטוחה. אבל אם אני אגיב באלימות והולך דווקא, אני איפול מהסלע. תוך כדי הנפילה, וואלה, הוא ניסה באמת להציל אותי. מה זה עוד? הכנסתי לו גרוף והלכתי דווקא. קורה? יותר מדי. אבל העיקר הוא, כמו שאמרנו, זה הכללות. כללות, מה זה כללות? כמו שאמרנו, קוראים, אנשים קוראים. ולמה אנשים קוראים בקול נמוך? כי הם... איך אבינו שבשמיים מקלל אותנו ככה? זה קשה לנו עם זה. לסגור את החלונות. לפחות תקרא את זה בשקט. לא נעים. לא נעים. מה אומר הזוהר? רוצה את השם רע בתולת ישראל. רוצה את השם רע בתולת ישראל. עצם זה שאתה חושב שלא נעים, ככה בורא מקלל אותי. מה, בורא עולם, חשבתי שאנחנו בנים, אתם לשם לא קרים, אנחנו בנים שלך, ככה אתה מקלל אותנו. לא הבנת שום דבר. לא הבנת שום דבר. לכן פרק כ"ח שמופיע את הכללות, הוא מתחיל קודם כל עם ברכות. למה ש... אי אפשר. הברכות יפהפיות, והיה אם שמוע תשמע בקול השם אלוהיך לשמור ולעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום. ונתנך השם אלוהיך עליון על כל גויי הארץ. ובאו עליך כל הברכות האלה והשיגוך. לאן שלא תלך. ידבקו עליך ברכות. כי תשמע בקול השם אלוהיך. ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה. ברוך פרי בטנך ופרי אדמתך. פרי אדמתך אשגר על אפיך ושתי רצונך. ברוך תנך ומשרתך. ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך. איזה ברכות. כל אבל, באיזה שפה פשוטה כל ילד יכול להבין. ייתן השם את אויביך הקמים אליך ניגפים לפניך, בדרך אחד יצאו אליך, 7 דרכים ינוסו לפניך. יצב השם איתך את הברכה באסמך ובכל משלח ידיך, וברכך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. יקימך אדוני לא לעם קדוש כאשר נשבע לך, כי תשמור את מצוות אדוני אלוהיך והלכת בדרכיו. וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך ויראו ממך. איזה מתיקות. ותיחה אדוני לטובה בפרי בטנך ופרי בהמתך ופרי אדמתך על אדמה שנשבע אדוני לאבותיך לתת לך. יפתח אדוני לך את אוצרו הטוב את השמיים
לתת מיתה ארצך בעיתו ולברך את כל מעשי ידיך, ולווית גויים רבים ואתה לא תלווה. אתה רוצה לכתוב למישהו ברכה, הנה יש לך פה. תכתוב את זה. אין ברכה יותר יפה מזו. הוא נתנך אדוני לראש ולא לזנב. מזכיר לכם משהו? מה אנחנו אומרים בערב ראש השנה? בסעודה. והיית רק למעלה ולא תהיה למטה, כי תשמע על מצוות אדוני אלוהיך שנוכים לצמך היום לשמור ולעשות. והיה, אם לא תשמע. ובאו לך כל הכללות האלה והשיגוך, הרוע אתה בעיר והרוע אתה בשדה, ואתה נחר משרתך הרוע פריבינתך. יאללה, תחילה, בסדר. תן. זה נמשך 53 פסוקים של כללות ברצף. הזוהר, מה? סליחה? המגערת. מה זה מגערת? זכרתי את זה פעם. בקיצור, זה גם כללה. יש כללות שאנחנו שכחנו כי לא שכחנו איך להשתמש בהן. עזר כל ישראלי מקלל, הוא עובר ישר לערבית ורוסית ופרסית. מה? זה נהיה ג' ע' ר'. בקיצור, מה שאומר הפירוש שנתן בן עוזיאל זה, יהיה לך כזה בלגן שאתה לא מבין מה קורה לך, כל מה שתיגע יתפרק לך מול העיניים. תקראו, זה בארמית ביונתן בן עוזיאל. זה הולך ביחד. את המהרה, את המאומה ואת המגערת בכל משלח ידיך. מכירים את זה שבן אדם בלגן בראש ובלב, כל מה שהוא נוגע, שום דבר לא מצליח. מנסה כל מה לעקוף את החוף, לעקוף את זה, לרמות את זה, הכל אצלו בלגן. להתקרב אל אחד כזה, אתה יודע, זה ממש מגפה. זה בן אדם מזל של מגפה. נכון? שהוא ייפול, לא כדאי שתהיה יחד איתו. למה? כי אתה תיפול יחד איתו. זה בדיוק על זה הוא מדבר. זה כללה. זה כללה. אתה מריץ את הכללה, אתה נכנס לאיזה קטע, כבר מריח את הכללה. הכל בלגן, הכל בלגן. שום דבר לא הולך כמו שצריך. קוראים לזה חוסר מקצוענות. לא מדויק, שום דבר לא מדויק. הכל הפוך. ואז גם אנשים שהוא לוקח לעבוד אצלהם, מי יכול לשבת בכזה עסק? רק אנשים שגם אצלם הכל הפוך. בן אדם ישר נכנס, הוא לא יכול לעבוד בכזה מקום. שום דבר לא ישר. הוא פשוט אחרי יום יומיים, אני לא יכול לעבוד. לא יכול לקחת על עצמי אחריות מה שקורה פה. או שתתיישו, או שאני הולך. נכון? אז מי נשאר דומה? מושך דומה. ואז כולם משים את כולם, וצועקים, וצעקות, ובלגן, והאשמות, וזה מרביץ לזה, זה כועס על זה. ראיתם כאלה דברים? ככה זה. אבל זה הרבה יותר עמוק מזה. המאמר המדהים של הזוהר נמצא בזוהר חדש. בזוהר הרגיל לא תמצאו את זה. זוהר חדש, זה לא זוהר שמישהו כתב לאחרונה, אבל שהתגלה הזוהר, התגלו כתבי יד ופורסמו, ואחר כך הסתבר שהיה ככה בצד, היו עוד כתבי יד שלא פורסמו, על פרשות השבוע, ועכשיו אמרו, לא במקרה, נדפיס את זה כמו שגילינו את זה, לפי אותו סדר. אז הזוהר הראשון נקרא זוהר ישן, והמקבץ השני של כתבי יד הודפס, עד היום הודפס כבר 800 שנה, בתור זוהר חדש. זה חדש כי זה רק 800 שנה פחות כמה שנים. אוקיי? רבי בן שמעון בן יוחאי עזלי וערק למדברה דלות. אז רבי שמעון ברח מהרומאים והתחבא במערה בפקיעין 13 שנים. אוקיי? התרחש לו ניסה, נסע להם נס, הוא ובנו אלעזר, ונפק לו אחת חרובה, וצמח להם חרוב אחד. ואחד מעיין עד המעיין. ומים, מעיין, נובע. אכלי מהו חרובה, אכלו מהחרוב, השאלה למה חרוב, למה חשוב לדעת מה זה? עץ פרי. יש סודות עצומים בעניין של למה דווקא חרוב ולא משהו אחר.
יש סיפור, רבי חנינא בן דוסא היה חי על קו חרובים מערב שבת לערב שבת. למה דווקא חרובים? יש איזה עניין שהעולם, זוכרים? שהעולם כדי שהוא יתוקן, הוא קודם היה צריך להיות חרוב. כלומר, יש עניין שאנחנו בעולם של התיקון, שזה לתקן את מה שנחרב. ויש איזה משהו כנראה, איזה ויטמינים מיוחדים בחרובים. נמשיך הלאה. זה סופר פוד, מה שנקרא. ושתן מאכלו מהחרוב, שתו מהמעיין, הווה אליהו זל, אליהו זל היה בא, עת אילון בכל יום התרי זמנה, אליהו נביא היה מגיע פעמיים ביום ללמד אותם. ולא ידע אין השבוע, ואף אחד לא יודע איפה הם. אז עכשיו נמשיך. יום אחד היו שואלים החברים בבית המדרש. נאמרו, כללות שבתורת כהנים הם כנגד בית ראשון. עכשיו, זה לא סתם בית מדרש, בית החברים, הקולגות של רבי שמעון, זה היו תנאים, אנשים שכתבו את המשנה ואת הזוהר. ונאמר, כללות שבתורת כהנים, שזה יש כללות שבפרשת בחוקותיי בספר ויקרא, הם כנגד בית ראשון. כללות שבשני תורה הם כנגד בית שני והגלות האחרונה. והנה בכללות שבתורת כהנים, יש בהן, כלומר, כללות שיש ספר ויקרא, אוקיי? יש בהם הבטחות ואהבת הקדוש ברוך הוא לישראל, שכתוב, עם כל הכללות וכל העונשים, כתוב, וזכרתי את בריתי יעקב. אל תפחדו, כל המכות שתחטפו, לא אשכח אתכם. אני אזכור אתכם ואני אביא אתכם הביתה. וכתוב, אף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא גאלתים לכלותם וכן הלאה וכן, וכן הלאה. לעומת זה, הכללות שבמשנה תורה, שפה פרשת כי תבוא, ספר דברים, משנה תורה, אין בהם הבטחות. אין בהם נחמה כלל. כמו שכתוב בכללות הראשונות, ולא היו יודעים ליישב את זה. קם רבי יהודה בר אילאי ואמר, אוי על חסרונו של בר יוחאי, שחסר לנו ואין מי שיודע ממנו, אם היו יודעים אין רשות לגלותו. אם היה רבי שמעון היה עוזר לנו לדעת מה הסיפור הזה, אבל תחשבו. בית ראשון, כשהוא נחרב, מי ניבא על החורבן? ירמיהו בעיקר. אבל ירמיהו גם ניבא שהגלות תהיה של 70 שנה. ובדיוק 70 שנה אחרי החורבן, נבנה בית שני. ברישיון ממלך פרס. כורש ואחרי כן אחשוורוש. אסתר ומרדכי וכן הלאה. כלומר, מתיישבו לו במשפחה של אחשוורוש, ומשם הם סידרו את העניינים לקבל את הרישיון. כי היו כל כך הרבה הפרעות מסביב. לקח 70 שנה. וירמיה אומר 70 שנה. כשאנחנו מדברים על הסיפור שלנו, אנחנו עכשיו אחרי מרד בר כוכבא. אחרי מרד בר כוכבא, צריך להבין, אחרי חורבן בית שני, חורבן בית שני נחרבה ירושלים. אבל מתוך החפירות ומתוך המסמכים, מתוך הגמרא והמשנה וכן הלאה, רק ירושלים חרבה. כל האזור שנקרא היום הבנימין, מבית אל, שילה וכול, הדרום, עד באר שבע, היה מאוכלס בצפיפות באוכלוסייה היהודית פורחת, מקוואות, קרמים, גתות וכן הלאה, היה שם... זה לא נפגע. מרד בר כוכבא, חוסל. הרומאים פשוט מחקו את הכל. נשארה נוכחות, גם לא רק זה, כל הקהילות היהודיות של מישור החוף נרצחו. כמעט עד אחד. בקיסריה, באשדוד, באשקלון, בעזה, ביפו, היו קהילות ענקיות, פשוט רצח מוחלט. רצח חם היה שם. מי שלא נרצח נמכר לעבד. נשארו בגליל. ובמזרח הירדן. חושבים אחר, עברו 70 שנה, וזה רק נראה יותר גרוע. לא רק זה שזה נהיה יותר גרוע, היהודים לא גרו בירושלים, ירושלים הפכה להיות איליה קפיטולינה, אדריאנוס בונה מקדש לזאוס במקום על הר הבית. אסור ליהודים להיכנס לשם. רק בתשעה באב יהודים נכנסים לירושלים, מבכים כשכל תושבי החדשים של ירושלים יורקים עליהם, מקללים אותם, מעליבים אותם. אסור ליהודים להגיב. רק בשביל הזכות להיכנס לירושלים פעם בשנה
הם מוכנים לחטוף את כל זה. מה מצב נראה יותר גרוע ויותר גרוע. וזה באמת המשיך להיות יותר גרוע. כל מרד, המספר ירד. עוד חורבן. עוד ערים יהודיות שחרבו. עד שהמוסלמים להם מגיעים לארץ, בקושי יש כמה מאות אלפי יהודים מפוזרים, חלשים, מוקים. והם אומרים, איפה, אין שום נבואה, אין שום הבטחה, מתי זה ייגמר? רבי יוסי בן רבי יהודה קם יום אחד בבוקר, וראה כל אלו העופות שהיו מעופפות, ויונה אחת הלכה אחריהם. קם על רגליו אמר, יונה, יונה נאמנת ממי הבבול, הצורה של עם הקדוש, כי במשלים עם ישראל משולים ליונה. לך יפה, לך נאי, לכי ועשי לי שליחות אחת לבן יוחאי במקום שהוא שם. היונה סובבה ובאה לפניו. כתב מכתב אחד. ואמר מה שאמר, בקיצור, היונה לקחה את המכתב ואפה לה לרבי שמעון. הסתכל רבי שמעון באותו מכתב ובכה. הוא ורבי אלעזר בו. ואמר, בוכה אני אשר נפרשתי מן החברים. אני בוכה שאני פרוד מהחברים שלי. ואני בוכה על דברים אלו שאינם נגלים מהם. החברים שלי לא יודעים כרגע, והם תנאים מקובלים עצומים, והם לא יודעים את הפתרון, מה יהיה בדורות האחרונים? אלה לא יודעים, מה יהיה בדורות האחרונים, שבקושי ידעו משהו? איפה יהיה להם כוח לתקווה? מה יעשו דורות האחרונים אם יסתכלו בזה, ויסתכלו על הכללות, ויגידו לה, ככה זה נראה, אנחנו באמת בכללות האלה. אנחנו מוקים, מקוללים, חבולים, לא היה עם שהיה למשל ולשנינה כמו עם ישראל. בגלות ישמעאל, בגלות אדום, יש הלכות בגלות ישמעאל שבא יהודי לתת לך את הג'יזיה, איך אתה צריך לקבל את הג'יזיה ולהשפיל אותו תוך כדי זה? זה ההלכה. הוא גם נותן את כופר הנפש, וגם אתה צריך להעליב אותו תוך כדי זה. להשפיל אותו. שיצא מזה וירגיש שדרכת עליו ומחקת לו את הכבוד האנושי. אותו דבר אצל הנוצרים. כמעט 2,000 שנה שביזיונות בלתי אפליה, השפלה. לא רק זה, סוף סוף איכשהו הגעת לאיזה מקום, נראה לך שהסתדרת איתם. איכשהו, אתה כן נוריד את הראש, אבל בסך הכל אנחנו... 1492. ספרד, פרדיננד ואיזבלה מוציאים את הגזרה... כל יהודי ספרד, או שאתם מתנצרים, או שאתם עוזבים עד תשעה באב, 30 ביולי 1492. ראש הממשלה, יהודי, שר האוצר, יהודי, שר המדע, יהודי, כל המדינה, כאילו כולם נמצאים במקום של תחת, לנו זה לא יקרה, ברגע אחד, הופכים להיות פליטים בלי כלום. או שהתנצו, ואז איזה רדיפות שהם חטפו, או שפשוט אתה מוצא את עצמך בנמל, משלם את כל מה שיש לך רב בשביל לעלות אל איזו ספינה רעועה ולברוח מספרד. זה פעם אחת קרה? כמה פעמים הגלו את יהודי צרפת, יהודי אנגליה, 1292, אותו סיפור. ביזיונות, על גבי ביזיונות, רציחות וכו' למסע הצלב הראשון, השני, השלישי. על מי מתאמנים? קודם כל על היהודים של הסביבה. איך יצאנו מזה בחיים? לא הגיוני. על כך בוכה רבי שמעון. בא אליהו זל, ראה שבכה, אמר, בשליחות אחרת הייתי מוכן אתה, ושלחני הקדוש ברוך הוא לשכך את דמעותיך. רבי, רבי. לא היה צריכתה לגלות את דברים אלו לצדיקים. אי אפשר לגלות את ההסבר לצדיקים. אבל כך אמר הקדוש ברוך הוא, בכללות הראשונות יש למד פסוקים, למד בית פסוקים. וכולם הם כנגד שבילי תורה, מה שנקרא למד בית נתיבות חוכמה. בכללות האחרונות יש בהם נ"ג פסוקים, 53 פסוקים, כנגד גן פרשיות ודרכים שבתורה. כמה פרשות יש בתורה? 53. 53. בגלות הראשונה של בית ראשון עברו ישראל השבילים הסתומים האלה שבסתר. הבעיה הייתה עבודה זרה.
אוקיי? שזה עניין של תודעה, של רגש וכולי. שאין אבונם גדול, על כן נגלה אבונם ונגלה הקץ שלהם. הם עברו בסתר, ולכן הגאולה הייתה גלויה. והנחמה והבטחה שלהם, בגלות האחרונה של בית שני, עברו ישראל גן פרשיות, שהם כל הדרכים הגלויים. למה? מה היה החטא הגדול של חורבן בית שני? שנאת חינם. מה המצווה הכי גדולה? ואהבת. ברגע שעברו הזה, עברו על הכל. כל ה-53 פרשיות. מכיוון שזה היה בגלוי, כי היהודים היו הורגים אחד את איש את רעהו ברחוב. מי שאמר דעה שלא ערבה לך, הרגת אותו. על כן סתם אבונם וסתם הקץ שלהם. מכיוון שהחטא היה בגלוי בפרסיה, אז הגאולה וההבטחה היא סתומה, לא מגולה. אין כתובות בהם הבטחות ונחמות. בתוך כך עברו, עם המילים הקשות האלה, עברו אחד ביניהם, יפריד ביניהם ועלה אליהו בגלגל של אש לשמיים. נשאר רבי שמעון ובכה, בכה ובכה ובכה עד שהוא נרדם מתוך הבכי. ונרדם ישן בפתח המערה. בתוך כך בא אליהו הנביא, אמר קום רבי שמעון, התעורר משנתך, אשרי חלקך, שהקדוש ברוך הוא רוצה בכבודך, כל ההבטחות והנחמות של ישראל כתובים באלו הכללות. כל הכללות האלה הן ברכות. איך? צא וראה. מלך שאהב את בנו, אף על פי שקיללו ועיקהו, אהבת מאב עליו שמראה כעס חזק, אז רחמים שלו עליו. כך הקדוש ברוך הוא. אף על פי שקילל דבריו הם באהבה, בגלוי הנראות כללות, והן טובות גדולות. עכשיו תראו, שהאבא צועק על הילד, אבל הוא עושה את זה מאהבה אדירה, עצומה וגדולה, הילד מרגיש את זה. לעומת זה, שהאבא צועק על הילד כי פשוט איך עשית לי את זה, איזה בושות עשית לי, כלומר, האבא צועק ממקום של אנוכי לחלוטין. הילד מרגיש שזה אבא כועס. מה קורה שצועקים עליך מכעס ומכאב? אתה נסגר, אתה לא מקשיב. סיפור שאני מספר מדי מה שנזכרתי בו היום, היה לי מורה, איש מדהים, מורה אדיר, לפני הרבה שנים. הכרתי אותו איזה שנה, שנתיים. הוא סיפר לי סיפור על זה. הוא אומר, סיפר לי ככה. ב-1948, מלחמת העצמאות, גרנו ברמת גן. בא לי בן, מה זה הרפתקן? היה בן 8. אני מתרוצץ בכל השכונה ברמת גן, הילד איננו. אני דואג. מחפשים, צועקים, מי ראה את הילד, לא רואים את הילד. עבר איזה זמן, ואחרי הרבה שעות של פשוט פחד נוראי, זה אמצע המלחמה, אני מקבל טלפון מהמשטרה ברמת גן, לא מקבל, מגיע שוטרים ואומרים, הגיע טלפון ממשטרת ראשון לציון, הילד נמצא בראשון לציון. הילד הלך ברגל, הוא אוהב ללכת. הלך ברגל לראשון מרמת גן. יו, אם הילד מועד לו ללכת, הוא הולך על כביש 4. הוא הולך שעתיים, הוא מגיע לזרפתקה. בעיה קטנה, שהחזית עברה שם. החזית הייתה שם, רמלה, לוד ויפו, בדיוק קו החזית היה שם באותו זמן. הילד עבר דרך הקווים. איך הוא נשאר בחיים, איך לא תפסו בו תפסו אותו והתעללו בו, אי אפשר להבין את זה. עכשיו אי אפשר להביא את הילד הביתה, זה מלחמה. אנחנו מחכים שתצא שיירה משוריינת מראשון לתל אביב, ואז ישלח בשיירה, באוטובוס משוריין, מתל אביב לרמת גן. אז היו 3 ימים עד שהילד יגיע הביתה. אומר, אני אוהב את הילד, אבל צריכים, מישהו צריך לשים אותו במקום. איזה נס שהילד נשאר בחיים, לא עושים כזה דבר. תבין, זה רציני, זה מלחמה. אבל אומר, אבל אני לא יכול לקרוס על הילד אם אני לא אוהב אותו. 3 ימים אני כל הזמן תפילות ומדיטציות, כמה אני אוהב את הילד. מגיע הילד,
אני כל כך אוהב אותו, אני לא יכול לצעוק עליו. לא יכול לכפות על עצמי לצעוק עליו. ותראה, הילד גדל היום בן 50 ומשהו, כבר יש לו נכדים שלו. הוא נשאר בחיים, זאת אומרת, הסברתי שזה לא טוב, והסברתי לו ממקום כזה שהוא הבין. הוא לא סיכן את עצמו יותר. אבל לפעמים נדמה לנו, שאם אני לא יצעק, אם הוא לא ייחס, זה לא יעזור. ולפעמים, אם אתה כועס ואתה צועק ממקום של אהבה, זה כן יעזור. אבל מה הבעיה? שאתה במקום של אהבה, לא תמיד אתה יכול לכעוס. למה? כי זה לא במקום. תדדה כבר. פעם אחת אמא שלי הרביצה לי. למה? אני עשיתי משהו דומה. נעלמתי. שיחקתי וכן הלאה, הגעתי פשוט, והיא כל כך דאגה והקטעה אותי. פעם אחת. כל מה שאני זוכר לא כאב לי. כאב לי שהיא כועסת והיא כל כך, איך עשיתי לה את זה? איך עשיתי, איך גרמתי לה להיות כל כך כועסת, להיות כל כך, להוציא אותה מהשלווה? איך עשיתי לה כזה דבר? לא עשיתי את זה יותר. והיא עשתה את זה באהבה. לא מכעס. לא, אני לא זוכר את זה כטראומה, אני זוכר את זה פשוט, איך גרמתי לה ככה לכעוס? איך לא הייתי בסדר? לכן צריך להבין שבורא עולם מעניש אותנו. אומר הזוהר, זה מאהבה. זה כמו מלך, בנים אתם לשם אלוקיכם. פשוט רוצה שתבין, שנבין. זה לא, זה כואב לנו, לא כי יש פה נקמה, כי מישהו שונא אותנו. כואב לנו כדי שנחשב מסלול. מה הבעיה? לא כל ילד מזהה את זה. לפעמים אתה כל כך מלא ברעש פנימי, אתה לא מזהה שבן אדם השני רוצה את טובתך. אתה חושב שהוא באמת כועס עליך, אתה חושב שבאמת הוא לא בסדר. ומי אתה שתגיד לי מה נכון? מי אתה שתגיד לי מה... ואתה קורא את כל המציאות הפוך. לכן כמה צריך להיזהר שהרי הקדוש אומר שלהקפיד עם המשפחה ולכעוס ולצעוק זה תמיד מוביל לדברים לא נכונים. אפילו שזה מוצדק. אל תכעס ואל תצעק ואל תתעצבן על המשפחה שלך. למה הרי אומר? זה לא עוזר. לא שווה את זה. לא שווה את זה. זה יביא לדברים נוראים. מה, אבל חייבים להרים את הכל? לא חייבים. נורא קשה. אחד הדברים הכי קשים בחיים בכלל. והקשה מכל אלו הכללות אומר אליהו הנביא. הוא זה שכתוב. גם כל חולי וכל מכה שלא כתוב בספר התורה, יעלם השם עליך עד ישמדך. זה פרק כ"ח פסוק סמך א'. ואתה קורא את זה ואתה אומר, מכאן אנחנו מבינים מה שישראלי אומר, זה מכה שלא כתובה בתורה. כבר שאין לי מילים מה להגיד, אתה אומר זה מכה שלא כתובה, אין כבר מה להגיד. זה לקוח מפה. זה מצב שאתה ממש הרמת ידיים. אתה רואה, הילד הזה, מה זה צרות מכה שלא כתובה בתורה. הבעיה הזאת זה, אין, אי אפשר לדעת מאיזה כיוון לפתור מכה שלא כתובה בתורה. זה, זאת אומרת, קלו כל הקיצים. אומר אליהו הנביא, תקראו את זה שוב. השכל שלי רוצה לקרוא את זה בתור כללה נוראית. אומר, כאן כל ההבטחות של האב על בנו הם באהבה רבה. לא כתוב יעלה, כתוב יעלם. מה זה יעלם? יכבוש אותם ויחסה אותם בנקב במקומם שלא יצאו לחוץ. אבל מה השכל שלי כבר רואה? יעלה עליך. לא יעלם, יעלם ממך. אבל זה מה שכתוב. אתם מבינים מה זה אשליה אופטית? שבן אדם רואה את מה שהוא מצפה שהוא יראה. כי זה ברצף של הכללות. כבר אתה חושב ככה. אבל אם אני מבין שאין עוד מלבדו, ומלוא כל הארץ כבודו, אז הכל ממנו. אז יש כללות? אתם מבינים מה שאנחנו מבינים? כל העניין של פרשת כי תבוא זה לאמן את התודעה שלנו. מה זה לימוד תורה? לימוד תורה זה ללמד את החשיבה שלנו, להסתכל על כל דבר. כי מה אומרת תורת הקוונטים?
עיקרון היא הוודאות. איך שאתה תסתכל על זה, ככה זה יהיה. אתה תסתכל על זה כברכה, זה יהיה ברכה. כי זה תמיד ברכה. תסתכל על זה כקללה, אתה חוסם את הברכה מלהיכנס. אתה בא לבן אדם וצועק עליו. הוא אומר לך, אתה יודע מה? הייתי צריך את זה. תודה רבה ששמת אותי במקום, אני ממש הייתי צריך את זה. איך הוא יסתכל עליך? כבר הרווחת משהו. הוא לא יצעק, בפעם הבאה הוא יחשוב פעמיים לפני שהוא צועק עליך. והוא גם באותו רגע סיימנו עם הכעס, הוא פשוט שמת אותו במקום בצורה הכי יעילה. אתה עושה זה בצורה אותנטית. אם אתה באמת, אבל בסך הכל מי הוא? הוא שליח של בורא עולם. אז תגיד לו תודה. נכון? תנסו את זה, תראו דברים מאוד מדהימים. דברים מדהימים שקורים. אבל זה האמת. זה האמת. רגע, אפשר להניש בן אדם שכל מה שאתה אומר לו, הוא אומר תודה רבה, הייתי צריך לשמוע את זה. אתה לאט לאט מפסיק להניש ואתה יותר מחלק איתו את המחשבות שלך. כבן אדם מקשיב. למה אתה צועק? הם לא מקשיבים. בן אדם שמקשיב, אתה לא צועק עליו. אתה מחלק איתו, תשמע, עשית כך וכך. אני חושב, מה אתה חושב? זה הופך להיות דו שיח, זה הופך להיות ציור מוחות. נכון? מה עשינו פה? שינינו את כל התדר. מתדר של עץ דעת, טוב ורע. אם אני הטוב, אז אתה הרע. הרי הלכנו לתדר של עץ החיים. זה לא מה שאנחנו רוצים. שאנשים ידברו, שאנשים יחלקו. שאנשים יגידו פשוט, תשמע, אתה עשית משהו, זה ממש לא בסדר מה שעשית. אז בוא אני אסביר לך למה אני עשיתי את זה, ולמה זה בסדר מה שאני... אני חושב ככה, אולי אתה חושב, בוא נדבר על זה. אתם יודעים מה? מכל דו שיח כזה, שני הצדים מרוויחים, נכון? וואלה, אני ראיתי דברים שלא ראיתי, לא חשבתי עליהם קודם. גם אני, אתה יודע מה? גם אני, אתה יודע מה? שנינו ביחד, מה זה אנחנו צוות? שינינו פשוט את הכל. אז זה בדיוק פרשת כי תבוא מדברת. כי ברגע שאתה מסתכל על המציאות בצורה כזאת, ואתה מפרש אותה בצורה כזאת, אתה תמיד מרוויח. אין מצב שאתה מפסיד. גם אפילו הבן אדם בא ואמר את הכל בשקר מוחלט. להעיל עליך עלילות. אתה בכל אופן, אתה יודע מה? למדתי מזה גם כן משהו. תמיד אפשר עם משהו. אתה לומד איך להתמודד, אתה לומד איך להקשיב, אתה לומד, הרי סך הכל שהוא צועק עליך, אתה מגיב, נכון? ומה אתה מגיב? כל האי-וודאות והחוסר ביטחון שאתה צריך לעבוד עליו עולה לפני השטח. למה עולה לפני השטח? כדי שתוכל לטפל בזה. וואלה, לא ידעתי שיש לי כזאת טרוניה וכזה כעס. הנה, עכשיו אני צריך לתקן את זה, אותו מגיע ראש השנה, אני צריך לתקן את זה. פתאום, זה לא הוא. למה, איך הוא יזליחוס עליי? פתאום אני, תעזוב אותו. למה אני כעסתי? מה? לא ידעתי שיש בעיה כזאת. של טרוניה, של התרעמות, עלי צדק וכן הלאה. וואו, איזה מזל שהוא כעס עליי. לא ידעתי שיש בפנים את הכעס הזה בתוכי. עכשיו אני צריך לחסל את זה לפני שמגיע ראש השנה. אז אני צריך לשבת. מסתכלת אימא, מאיפה הכעס הזה מגיע? כמה זמן אני סוחב את הכעס הזה? ולמה יש לי את הכעס? אם אני באמת מאמין שכל הארץ מלאה מהאור, מהשפע, הכל לטובה, אתה לא מחזיק כעס. אז יש איזה מקום שבו אני באמת מתחבר לכללה, אני באמת מזמין כללה. מי הופך את זה לכללה? תודעה שלי. אבל באותו רגע שאני עכשיו הופך את זה, אני אומר, וואלה, בן אדם הזה, באמת יש לו בעיות קשות, והוא צעק עליי שלא בצדק, אבל אם אולי צועק עליי, לא הייתי יודע שיש לי, וואו, איזה דבר, איזה כעס, לא ידעתי שיש לי כזה כעס. איזה מזל שהוא צעק עליי. אתה יודע מה? ממש תודה רבה. בן אדם מבין, תגיד לי, השתגעת? טוב, זה המזרח התיכון, אם שוגעים לא מתעסקים, זה טוב מאוד. וזה ממשיך. מה זה ייעלם? ייעלם. כל הכללות האלה ייעלמו ולא יפגעו בך כי אתה לא תשמד אף פעם. אומר אליהו הנביא.
וכיוון שהוא בשבועה שישראל לא יכלו, על כן המכות וכל המחלות עתידים להיות נסתרים ומחוסים, אשר לא יצאו לחוץ להרע אותם. כלומר, כל המכות והכללות, גם כשהם ייצאו, זה יהיה תמיד לטובה. למי? למי שמסוגל לראות את זה לטובה. אבל מי שלא? וחלק גדול מעם ישראל לא צלח את הדרך. הם התנצו, התאסלמו, התאבדו. הם לא מסוגלים להסתכל ולהגיד, הנה, יש לי פה הזדמנות ללמוד איך לעשות את הנס, ולמרות ובגלל ובזכות כל מה שעברתי, לעלות עכשיו למדרגה יותר גבוהה. להפוך את הקונפליקט למקום שאני יכול להוליד את עצמי, להמציא את עצמי מחדש לרמה יותר גבוהה. מי שיסתכל בצורה כזאת שרד. מי שנתן לזה להוריד אותו, מי שזה העליב אותו ופגע בו, לא שרד. לאט לאט קומתו התנמכה, התכופפה, או שהוא מת מדיכאון, או שהוא פשוט עבר לצד השני. היה פה ברירה טבעית מאוד מאוד אינטנסיבית. ואלה שפשוט התייאשו, חזרו שוב בגלגול. ועוד פעם עברו את זה. ועוד פעם עברו את זה. אתה לא יכול לברוח מזה. הסוף של כל הקללות והסיום שלהם הוא, וישיבך השם מצרים באוניות, בדרך אשר אמרתי לך לא תוסיף עוד לראותם, והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות ואין קונה. בפשט זה קרה. כאשר הרומאים תפסו בשבי מאות אלפים של יהודים, והשווקים של אלכסנדריה ואנטיוכיה, כל חופי הים התיכון היו מלאים בעבדים יהודים. ורומא, אפשר לקנות בגרושים. והתמכרתם שם לעבדים ואין קונה. היצף של השוק. מה עשו הקהילות היהודיות? פשוט קנו את כל ההמונים ושחררו אותם. פדיון שבועים, נכון? מבינים לזה מצוות פדיון שבועים? זה חזר על עצמו אלפי אלף שנה. עד היום. עד היום. לוקחים יהודים בשבי כדי לסחוט. ואנחנו משלמים, כי אנחנו רגילים. זה לא המצאה חדשה. אבל פה הפירוש אומר, רגע, עתידים כל בני העולם לבוא על ישראל באוניות. יש כל מיני דרכים להסביר מה זה באוניות, אבל אחד ההסברים של אוניות זה טוענות. אתם רצחתם רצח עם, אתם מנהלים משטר אפרטהייד. כל ה-BDS, הנה, זה הנבואה. והתמכרתם שם, ויהיו כאלה ביניכם, מה זה לי? לא ונמכרתם, אומר אליהו, והתמכרתם. הנה זה הסוף, כל העולם נגדנו. בידוד בינלאומי, כל העולם נגדנו, יחרימו אותנו, הכל ילך לאבדון, כל המפעל הציוני, בגלל, כולם שונאים אותנו. והתמכרתם ואין קונה. מה אומר אליהו הנביא? מה זה ואין קונה? שאין מי שיוכל לשלוט עליכם. אתם, תחשבו שעבדתם. אף אחד לא ישלוט עליכם. כבר זהו, מאוחר מדי. התהליך של הגאולה התחיל. מה זה וישיבכם השם באוניות מצרימה? כי מצאת אתכם מארץ מצרים, הראינו נפלאות. כמו שהיו נפלאות וניסים לא רגילים ביציאת מצרים, כל העולם יראה את הניסים שביציאת מצרים המודרנית. מה הבעיה? חלק מהעולם רואה את הניסים, וחלק מהעולם לא רואה את הניסים. זה הכללה, וזה הברכה. אלה שמקללים, מקלליך האור, מברכיך אברך. אלה שרואים את הניסים, זה מאות מיליונים בכל העולם, שרואים את הניסים העצומים שבהקמת ישראל, והם פשוט בהוקרה, ביראה עצומה. כמו שכתוב. והחלק שלא רואה את הניסים, עסוק ב... לבוא עלינו בתואנות, עשיתם ככה ועשיתם ככה ועשיתם ככה ועשיתם וכל העולם מלא, זה אלה ואלה, ממש כמו שכתוב בזוהר. יש כאלה שאומרים, אתם רואים? הנה, כל הנבואות מתגשמות. זה סימן שהכל לטובה, תראו איך הכל קורה.
ויש כאלה שאומרים, ראיתם? הנה, הנה, מה הנה? הסוף הגיע, הסוף הגיע, נגמר המפעל הציוני, חורבן בית שלישי. והתמכרתם? רגע, ומי יכבוש אותנו? מי? הצבא הסורי הגדול? הצבא המצרי שפושט את הרגל, אין להם מה לאכול? מי? מי יכבוש? העיראקים? מי? האיראנים שבקושי של מטוס אחד שעובד? מי יכבוש אותם? אין מי שיכבוש. אין להם צבא, הצבא שלהם מתפרק בהליכה. לא, סוף העולם הגיע. והתמכרתם ואין קונה, אין מי שיכול לשלוט בכם. וכל זה יהיה באחרית הימים, והכל תלוי בתשובה, והכל סתום, כמו שכתוב, למען תשכילו את כל אשר תעשו. מי שיש לו לב, יסתכל וידע לשוב לאדונו. זה נכון להיום, וזה נכון לתמיד. זה שזכינו לראות את זה בעיניים, זה בכלל שזכינו שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מצד שני, העבודה לא נגמרת. בין ההובי הלאומי של להיות בטענות על כל דבר, מצד אחד. מצד שני, בין העניין של הכל בסדר, לא. יש חצי מלא של הכוס, יש את החצי שעוד צריך למלא. יש עוד הרבה עבודה, עוד לא הגענו. אבל בעצם העניין על לא להוציא שם רע על הדברים שקורים, הכל קורה לטובה, וכל מה שקורה, תשתמש בזה כדי לקפוץ, להתנסות, לנוס, להתנוסס לשלב הבא. ואז אתה מגיע לראש השנה, בשמחה עצומה, הנה יש לנו הזדמנות לשפר עמדות, להמציא את עצמנו מחדש, להרוויח עכשיו אחרי כל העבודה שעשינו בשנה האחרונה, ועכשיו הבורא יכול לתת לנו יותר, כי בשנה האחרונה התנקנו כל כך, שהבורא יכול לתת לנו עוד יותר ממה שהוא נתן לנו בשנה שעברה. אז אתה בא לראש השנה, אז יש כאלה שראש השנה איזה חג מעצבן, מצד אחד. מצד שני אתה בא לראש השנה ואומר, איזה חג מדהים, איזה הזדמנויות. והכל בשכל, הכל זה התודעה, זאת העבודה שלנו. איך אנחנו יוצרים את התודעה הזאת שהיא מנצחת בכל מצב? בהצלחה, שנה טובה, הצלחה בעבודה לכולם.